יומד אף האנטס. נתחיל בשורה האחרונה בעמוד הקודם. האוכל ככותבת הגסה, כמוה הוא כגרינתה, אז הוא חייב קורס. בואי רב פופה, ככותבת שאמרו, בגרינתה או בלא גרינתה. אז האמת היא שהקושיה של רב פופה מאוד תמועה. במשנה כתוב מפורש, ככותבת הגסה, כמוה הוא כגרינתה. אז מה הוא שואל? אז רש"י מסביר שכוונתו לשאול ככה, האם המשנה מתכוונת תמר והגרעין פלוס הגרעין, או שכוונת המשנה שהשיעור שחייב קורס זה או ככותבת בלי גרעין או כמו גרעין לבד. ככה רש"י מסביר, ותוספות מאוד מתקשה בפירוש הזה, כי למה תנא צריך לתת שתי דוגמאות, שייתן את הדוגמה יותר קטנה וזהו. תוספות בסוף מביא עוד פירוש שהוא מפרש ככה, בעצם בתמר, בתוך החלל של התמר יש גרעין, אבל בין הגרעין לבשר של התמר יש חלל ריק. אז הגמרא מסתפקת ככה, האם כותבת שאמרו בגרעינתה, היינו צריך להצמיד את הבשר לגרעין, והכוונה שהשיעור הוא בלי החלל הזה של של תוך התמר, או ולא גרעינתה, כמו שהכותבת ככה, כמו שהיא, כמו שהתמר נמצא ככה שהוא מנופח. טוב, בואי רב אשי, שאמרנו בהלכות טומאה, עצם מתמק בגודל של שעורה, הכוונה שעורה בקליפתה או בלא קליפתה, או שעורה לחה או יבשה. אומרת הגמרא רב אשי, לא מבא אלי הוד הרב פופה. את הספק שרב פופה פה רב אשי לא הסתפק, למה? כי כותבת הגסה, גסו יתמר, כל כמה לגסו, כמה שיותר להרחיב את השיעור. רב פופה לא מבוא אלי עוד הרב אשי, למה? לחה שיבולת מקרי, יבשה זה כבר לא שיבולת, שלא בקליפתה? סליחה, עוד פעם, לחה שיבולת מקרי, קוראים לזה שיבולת, לא קוראים לזה שעורה, אנחנו מדברים על יבשה, שלא בקליפתה, אושלה מקרי. הדרך לקרוא לזה אושלה, לא שעורה. אז אם כתוב שעורה, הכוונה יבשה עם הקליפה. אומר רבי, אומר רבי יהודה, כותבת הגסה שאמרו, מה הגודל של התמר הזה? יתרה מקבצה. זה קצת יותר משיעור קבצה. וקימלו לרבונו, שמי שאוכל כמות כזאת, זה באחי מיית ודעתי. יש לו יישוב הדעת, וזה כבר לא עינוי. הרי לא כתוב לא לאכול ביום כיפור, אלא כתוב להתענות. להתענות הכוונה שיהיו לא לאכול כמות שמרגיעה את הדעת, שמיישבת את הדעת. בציר מאוכל, פחות מזה לא מיית ודעתי. מייסווי, גמרא שואלת ממשנה בסוכה, מעשה והביאו לרבון יוחנן מזכאי לטעום את התבשיל, ולרבון גמליאל הביאו שתי כותבות, שתי תמרים ודלי של מים, ואמרו העלום לסוכה, אנחנו רוצים לאכול את זה בסוכה, וכתוב על זה בברייתא וטוני הלא, לא מפני שהלכה כך אלא שרצו להחמיר על עצמה, בעצם הם לא היו צריכים לאכול את זה בסוכה, זה היה חומרה. אז למדנו פה ששתי כותבות לא צריכות סוכה. יש עוד משנה. וכשנתנו לו לרבי צדוק אוכל פחות מקבצה, אז הוא התנהג עם האוכל הזה בשלוש כולות. נטלו במפה, לקח את זה עם מפית, בלי ליטול ידיים, ואכלו חוץ לסוכה, הוא לא הצריך את עצמו לקחת את זה לסוכה, ולא בירך אחריו ברכת המזון, בגלל שזה היה פחות מקביצה. מה אתה מדייק? אם זה היה שיעור של קביצה, כבר באי סוכה. עכשיו, איסר כדעתך, כותבת הגסה שאמרו, יתרה מקביצה, איך יכול להיות ששיעור קביצה צריך סוכה, ושתי תמרים,
לא צריכים. השתה שתי כותבות בלא גרעין, לא עמוקה ביצה. כותבת הגסה וגרעינתה מאבי יתרה מכביצה? אמר רבי ירמיה, כן. אין שתי כותבות בלא גרעינתן לא אבי כביצה. שאתה מצמיד אותן בלי הגרעין, הם לא מגיעים שתי תמרים, לא מגיעים לגודל של כביצה אחת. עוד פעם, אומר רבי ירמיה, אין שתי כותבות בלא גרעינתן לא אבו כביצה. כותבת הגסה וגרעינתה אבי יתרה מכביצה. אומר רב פופה, לפי מה שאמרת עכשיו, היינו דמרי אינשת רי קבל את דמרי, חד קבל דקשייטה וסריח. כשיש לך כמות של תמרים, שתי קבים תמרים, תדע לך מתוכם יש קו שלם של גרעינים, פלוס סריח, הכוונה עם עודף, עם תוספת. זאת אומרת שמתוך התמר עם הגרעין, הגרעין תופס יותר מ-50%. טוב, רובי אמר, שמה זה לא קשור בכלל לגודל. למה הם החמירו על עצמם להעלות את הכותבות לסוכה? למה מצד הדין הם היו פטורים? לא בגלל השיעור. רובי אמר, עושה מהנו, תאים הם שום דאבו לי פיירה. תמרים. ופיירה לא באו סוכה. פירות פטורות, פטורים מסוכה, לא בגלל הגודל. אפילו שהם יהיו בגודל גדול. מית וימה רבי, כשהיינו לומדים תורה אצל רבי אלעזר בן שמוע, הביאו לפנינו תאנים וענבים ואכלנו מאכילת ארעי חוץ לסוכה. מה משמע? שלמה הם התירו לעצמם חוץ לסוכה? כי זה אכילת ארעי. אכילת ארעי אין, אבל אם זה היה אכילת כבר, לא, אסור לאכול חוץ לסוכה. רואים שפירות חייבים בסוכה. עונה גמרא, האם אכלנו כאכילת ארעי חוץ לסוכה, כמו שמותר לאכול אכילת ארעי של לחם חוץ לסוכה, כך פירות מותר לאכול אפילו אכילת קבע חוץ לסוכה. אם הייתם מאכלנו מאכילת קבע ואכלנו פת אכילת ארעי בעדיי חוץ לסוכה. טוב, להם הם מסייע לי, מחפשים ראיה להדין הזה שפירות פטורים מסוכה. לפי כך כתוב במשנה בסוכה שצריך לאכול במשך השבעה ימים של סוכות, 14 סעודות. כך אומר רב לזר בסוכה. ואומר, לפי כך, אם ישלים במיני תרגימה, סעודה אחת, במקום לאכול לחם או אכל מיני תרגימה, יצא. מיני תרגימה זה לפתן. אוקיי? ואיסה כדאי תוך פירה באו סוכה, ליטני פירות. למה אתה אומר מיני תרגימה? עונה גמרא, אתה יודע מה? מה עם מיני תרגימה? פירות. משמע שבפשטות מיני תרגימה זה עוגיות, זה מזונות. טוב, ביבי סיימה באטרה דלא שכיחה פירה, התנא דיבר במקום שאין פירות מצויים, אז הוא אמר מיני תרגימה. טוב, עד עכשיו היה מהלך של רב יהודה או של רב, אומר רב יהודה. עכשיו רב זביד אומר הוא חולק, הוא אומר, כותב את הגסה שאמרו חכמי, שאמרו חסרה מקביצו, יותר קטנה מקביצו, לא יותר גדולה. דתנן, נביא הוכחה, משנה בעידויות. בית שמאי אומרים, התורה אומרת, לא ייראה לך שיעור בכל גבוליך, ולא לאכול חמץ. יש דין של שיעור ויש דין של חמץ. מה זה שיעור? חמץ זה אוכל לחם שיחמיץ. שיעור זה החומר שגורם להחמצה, זה לחם קשה כבר, שהוא מחמיץ לחמים אחרים, מחמיץ עיסות אחרות. אז בשמה אומרים, השיעור של שיעור הוא בכזית, אבל השיעור של חמץ הוא לא בכזית, הוא בשיעור יותר גדול, בככותבת. והבינו בו הסתפקנו, מה הייתה מדי בשמה? מאיפה הם לוקחים את החלוקה הזאת בין שיעור לחמץ? אז הסברנו ככה, נכתב רחמון החמץ ולא באי שיעור. בשביל מה התורה כותבת לא לראות את השיעור? שתכתוב רק על החמץ. והנועם, הנה אנחנו נבין לבד, ומה החמץ שאין חימוצו קשה, הוא לא כזה מחמיץ, הוא רק חמץ אבל הוא לא מחמיץ אחרים, בכל אופן אסור בכזית. שיעור שחימוצו קשה לו כל שכן שהוא אסור, אז למה התורה הייתה צריכה להדגיש אותו בנפרד? מלפלגינו רחמונה, לימדה לך שיעורו של זה לא כשיעורו של זה.
השיעור שהוא חימוץ יותר קשה, הוא שיעורו בכזית. וחמץ, שיעורו בככותבת. זאת אומרת, התורה אומרת, החמץ היותר קל, השיעור שלו בכמות קצת יותר גדולה מהשיעור. שיעור החיוב שלו, לא כזית, שיעור יותר גדול מכזית. מה יותר גדול מכזית? אומרים בשמי, ככותבת, תמה. ואיסה כדעתך כותבת הגסה שאמרו יותר עמיקה ביצה, אז אם בית שמאי מחפשים שיעור שהוא יותר גדול מכזית, מכדי בית שמאי השיעור דנפיש מכזית קומי אדרי, הם הרי מחפשים שיעור שיותר גדול מכזית ליתנה כביצה. למה הם הלכו עד השיעור יותר גדול מכביצה? גם כן שיגידו שהשיעור שחמץ זה כביצה. והנה מכי הדד ענינו, ניתנקה ביצה, שזה השיעור היותר רגיל בשס. אלא לב שמה מינה, כותבת פחותה מכביצה. לכן הם אמרו, כבר בככותבת חייבים. אומרת אמרה ממאי, דים אלוהי לא מהמלוכו כותבת הגסה שאמרו יותרה מכביצה. אבל עוד סתום, כותבת סתם, כביצה. והנה מכי הדוד ענינו, אחד מיני נוקט. הרבי שמה יתפסו את אחד הדוגמה, אותו כותב, אותו קביצה, אולי שניהם אותו דבר. אז אין לנו מכאן הוכחה שככותבת, שכותבת יותר קטנה מקביצה. אלא עוברת הגמרה, אלא מאורך, כתוב ככה. עד 200 מזמנים. איזה כמות דבר שאתה אוכל, אתה חייב לברך ברכת המזון. עד כזית דברי רב מאיר. רב יהודה אומר עד כביצה יותר גדול. מה הוויכוח ומה יקום מפלגים? רב מאיר סבר שכתוב ואכלת וסבעת וברכת, ואכלת זו אכילה וסבעת זו שתייה, וכמה זה אכילה? בכזית. אז כבר על כזית חייבים ברכת המזון. רב יהודה סבר ואכלת וסבעת זה דבר אחד, איזה אכילה שיש בה כדי סביעה, ואיזה? זה כביצו. כביצה יש צביעה. ואיסה כדעתך כותבת הגסה שאמרו יתרה מכביצו. אשתו, כביצה סיבו המסבה. דייתה לא מייטבה? רב יהודה פה אומר שכביצה כבר מסביע. אז זה לא מיישב את הדעת עד שהוא יאכל ככותבת הגסה? הרי אם זה מסביע זה גם מיישב את הדעת. זה יותר טוב מיישוב הדעת. אלא שמה מנו, לב שמה מנו, מוכח מכאן. כותבת הגסה שמו פחות מכביצה. וזה רק מיישב את הדעת. כביצה מסביעה לגמרי. ככותבת רק מיית ודעת. אז הוכחנו, כמו רב זבין, שכותבת הגסה היא חסירה מכביצו. עד כאן דף ע' ט'.